הוא משחק בברולסטרס הרגיל, אני בצ'יטים. אבל אני גם התחלתי סרטון. אז הוא גם בסרטון. אוקיי, אני אשחק איתו ברגיל. כן, בוא כנס. הנה. רגע, שלא יראו... רגע, זה לא לייב. אני רגיל לראות לייבים, וחשבתי שאם רואים את הכל אז כולם ייכנסו. כן, חברים, תתעלמו. תתעלמו. סתום. סתם. מי רוצה להיכנס למועדון? מי צופה בזה? לא, ברומבוק. אתה ותמרי? לא, אני ועוד 13 אנשים. יש לי 14 מנויים, כולל אני. לי יש 9, תמר תודה. תזמין אותי. קוראים לך. כפרה, פוקסיונר. כפרה. רגע, שלא הזמינו אותי אחר כך, תצנזר את זה. לא יודע איך מצנזרים, גם אם אני אומר... כאילו גם אם אני אומר... מה שאתה אומר תמיד בכיתה... נק. סתם. שים מישהו יותר טוב. מי זה הגרום הגדול הזה? לא, סתם, שיחקתי איתו במשחק ניסיון, היה לי משעמם. רגע, למה עשית את זה בניסיון אם יש לך אותו דמבל? לא, סתם, לא, עשיתי איתו ביצירת מפה. אוקיי, שים... רוצה אחר כך 1 על 1? לא, סתם. כפרה. שים את ריקו. ריקו פיקר. איזה סקין? זה. כפרה. תישאר. רגע, קנית עכשיו סטארפורד? לא. אני לפני... חברים. אתם יודעים ש... כן, אני יכול לסיים סרטון רק 14 דקות ומטה. אורי, כדורי. אם היית עובר ועבדה, היית יוצא בטורטה או רזח? לא, נו, באמת. אחרי שנגמור את הסרטון, אני רוצה להגיד לך משהו. שאתה סורי להגיד את זה ביוטיוב, יחסמו לי את הערוץ. דני מייק, סו טוטוריה. מה מסגר? השיר הזה נתקע לי בראש. כן, גם לי. אתה מכיר את הטרנד? אתה מכיר את הטרנד? איפה פייפר הזאת? הנה. שם. איך קוראים לשיר הזה? תשאיר את השיר הזה של פייפר? של פייפר? רגע, אני לא זוכר. נו. פייפר. more it doesn't יאיתי זה. יא באו. לא שמעתם. למה אי אפשר לקלל? בזו. אמרתי בזו. אתם מכירים את בזו? הנה, בז. ז'ו. סתם. האחות שלי קוראת לו זק, מה אני שומע? לא. נא, טוילט. סקיבידי טוילט. מה אתה עושה? אני אצנזר את זה. איזה מטומטם. אין סרטון. אני אשים מישהו אחר. טייק טו. אני גם מחליף. טייק לחצות עם הנאדי בל. לחצות עם הנאדי בל. כי חברים. מה זה אני מטומטם? יש ספר... מה הדמותם הכי קצת טבועים שלך? מה זה? שלחו לי משהו בדואר. אני. זה במועדון. חברים, אני שנייה עוצר את הסרטון, בא לי... תעצור גם אתה אחד. אבל אני אחר כך צריך להתחיל אחד חדש. תלו. אוקיי, חברים, אני אספר את זה בלייב. שיחקתי היום תן לייב, מי צופה בך? שיחקתי אתמול במיקמק. שועמם. שנייה חברים. ראו את המספר שלו, משהו כזה. סליחה שאני מעיר, אבל פעם אחת, בסדר מה שלי? או החוצה, או בלי לדבר בכלל. אוקיי. אבל בכלל אריאלי. אוקיי. מדברים בסלון, שלום לך. ביי. כל הסלון. חברים, הייתה התחלה טכנית. תקעה מוחית, איזה טכנית. שכחתי שאני בסרטון. אוקיי, חברים. ומותר לי לקלל, סתם. אוקיי. רגע, מה דיברנו? כן, אתמול שיחקתי מיקמק, ילדה בת 10 בגיל שלי. התחילו כזה, היי מאמי, רוצה להיות חבר... what the fuck?
וונדרס. היא בליטולטת. והיא רשמה לי שהיא גרה סתם. קח אותי לבני ברק סדידי. לא. בראשון לציון. זה קרוב. אנחנו בכלל לא גרים בתל אביב. 40 דקות. זה לא 40 דקות מתל ביום אביב. חמישי ושישי, למה השישי הזה שחגגתי את היום הולדת זה היה השישי האחרון שלי? למה? וגם החמישי. דבר מה. כי בחמישי שישי אני נוסע ברק. לברוק אתה נוסע? לא, אני נוסע כפרה. לתל אביב. אבל אנחנו גרים שם. מה? אנחנו גרים שם. אנחנו בכלל לא גרים בתל נוף. ראית מה עשיתי נראה לי. חברים, אתם לא יכולים לראות את זה. זה לא משהו שאני רוצה לסנדר, זה סתם. not חושפים פנים. לא. בקודם ראו כבר את הפנים שלי. נכון. אחי, אבל אתם יודעים את הפנים. אתה, אלונה ותמר היחידים שטובים לי ב... לא, לך. לא, פה קורא גולי. מוקורינס. הוא הרג אותי. מוקורינס. הנה, פה, לא, נדרים. יש. אוי שיט, אחי. שטגי. אם אני חשבתי אני מת. זה היום האחרון. אני סתם יורד גביעים איתך, יד. אוקיי, חברים. לעשות את הכוח נחוי. אוקיי. שים את האיש עם אחר. לא, אני עם פוקו, אני רמה 16 איתו. אני פוקו. ויש לי אותו אתה רמת... עם ברלי. לא. תתראה את הפוקו שלך. איפה פוקו? הוא רק רם 10, שלי 15. וברלי שלי, איפה ברלי? הברלי שלי זה 12. 14. כמה סקינים? כפרה. רגע, מה סתם? מוסיף נזק למתקפה של ברלי. ברלי מחזיק לעצמו חיים בכל מתקפה. זה אפילו... לא, זה אפילו יותר טוב. אתה זוכר שסירקנו את זה בהסעה והרגנו שלי עם ההיפרצ'ארג'? כן. זה עצוב. התחל? אנחנו מול בוטים. פוקלוקו. בוא לאמצע. לך, אני בא. ביי. מוקו, דסקאי, אני אמור. אם אני מת זה לא אשמתי. לא אמרת שיש לך איזה חטיפים? כפרה. אם אתה מת זה אשמתך. מה אמרת? כפרה. זה מה שאמרתי. הרגתי אמבר. אני הרגתי אותה. מה אני הרגתי אותה? זה רע שאני הרגתי. מה אכפת לי? שתות את הכוח. איפה שלך את הקרקוי? לא שמעתם כלום בעריכה. נו כבר, תפתח. קט לך אותך הקטנה. שמעתם הכל, הוא סתם משקר. מה אתה עושה? וואו, אחי, הרגתי את שתיהם. למה היה פה בסטיק של בבל? או, זה לא נשמע טוב. עוד ברלי. ברלי ודיק. רגע, אני רוצה להרוג את ברלי. אתה מת לברלי איזה 0. אני עם פוקו, אני מזכיר לך. מה? פוקו יותר שום טוב. דבר לא חשוד לא! פוקו לוקו. כי אבא שלך לוקו. כסבר. איפה החברים האלה? אומר לך, קופץ לנו אדגר. איזה אדגר? זה סנדי. פירקת אותם. כפרה. איזה כיף זה נגד בוטים. הכי קל בחיים שלי. אתה הרגת הכי הרבה אנשים ואני עשיתי הכי הרבה נזק. איך זה משתלב? אלוהים יודע. בוא נפתח סטאר. אוקיי, סטאר. אם יוצא כנג. כפרה. מדהים. גאדג'ט לבבל. ויטמינצ'יק. הסטאר הזה בשביל שנוזי. זה קוקי יכול. זה כזה עצוב. סתם שתדעו, יצא לו נדיר כי הוא גרע. הם רואים טמבל.
אבל אצלי לא רואים את זה. בא לי לעלות אם הוא לו. זה לא נשמע טוב, אבל... יואו. ממש. איפה זה עושה? אתה בא אחרי... רגע. מלודי. מה זה הבאגים האלה? אוי, רגע, מה זה? לא, אל תעשי מישהו חומה 21. כמה גביעים אתה איתה? 182. אני אעשה כמו האנשים האלה. אני אקח גבינה צהובה, ידפוק לך במצח. שים ממבר. סטו זה סתם. למה אתה משפר אותם? שאתה בקושי גביעים? כפר. זה לא אני, זה אח שלי. אוקיי, אחד. מה זה היה? אני עשיתי קליקים. לא, נדבק לי משהו. לאן? לכאן. לא למרפק. מה, רצית לצנזר את זה? ראית שהשגתי לאתגר 3 שעה. כן, ראיתי, אתה כבר שעה וחצי עם מנכ"ל ברוסטרס. איזה שעה וחצי? הצגתי שישי שעבר, וואט הפאק. כאילו התכוונת איזה שעה וחצי ליותר כאילו? איזה גלויים. למה לברו יש את הגאדג'ט השני? להביא לו שהרגתי, יש לו את הגאדג'ט השני. גדה. וואו. למה אני את מה שיש לי תמיד? My name כי אני is מקליט. My name is בום. באתי לעשות משהו ואז הזכרתי שאני בסרטון, אז לא משנה. איבאלה. בכפר, אסור להרוג. אך, איזה כושי קטן. לך, אני מוען. מוקו. זה לא היה צפוי. צפורי. מוקו. למה לא שמת? ברה. יש. כפרה. טעות. בתור מה אתה וופו. עושה? טעות. הורג את ביירון ובורח. טעות. כפרה. 6-5. להתאפק. מוקו רידסקאי, אני אמור. למה ברופו כל 12 פאוור-אפס? נעים פה קולו. למה אתה לא הורג את דאג? יש. כפרה. מקום לפחות 4 זה טוב טוב. 3. מקום 3, חשבתי 4. אנחנו יכולים להיות כדי כך גרועים. אני מחליף דמות כי אני גדול עם אמבר. מי לשים? פלקתיקתו, אין לך אוקיי, את מי? אין חברים. לי שוקולד. אין לך חברים. זה מה שאני, לא משנה. תוותר. אני עם דנה מייק. דנה גם אני מייק. שם מישהו טוב, אני חי אני בסרט. כפרה. אין יותר גביעים, גדול. אני במינוס, טמבל. גם אני רק 24 איתו 619 גביעים. תודה. זה די טוב. שכחתי שאנחנו בסרטון, גם אתה? כמה דקות? אני יצאתי את הסרטון לכל הזמן הזה. אוקיי, חברים, אני לא שמתי לב, אני יצרתי את הסרטון לכל הזמן הזה. בגלל זה הזמן לא זז. עכשיו. איזה עוזיה, בראבר. כי מעניין לי את ה... יש לך את הסטאר פאוור הטוב? ויין. טוטוריה. וואו. גאדה. איזה כיף זה לרדת 8 גביעים. אני 6. יא בן. אני רק 24, זה לא קשור. נוקאוט. מישהו אחר. אתה בנוקאוט? תתעלם מהסטאר פאוור. אין לי סטאר פאוור אחר. לא, זה אחר סטאר פאוור. כן, אבל השני פי מיליון יותר טוב. לא. כי הוא כפרה. אני עליתי איתו לרמה 24 עם הסטאר פאוור הזו. מה זה? מוקו. אסור, אף כי...
אחי, למה ברור רגיל... אתה יודע שאתה ומי שהיה אצלי היום, אסור להגיד שמות פה, לא חשוב שמות, אביב. מה, אתה שוב? תקפיא אותו, לולו, קלה לולו. טוב, לא בולבול. טוב, בולבולה כבולבול. אוי שיט, רגע, שכחתי שאני בסרטון. בסרטון. אם לא מנצח אותה, אני שולח לו הזמנה חברים. גם אני. אוי, זה לא נשמע טוב. חברים. שולח לו חברים. עכשיו פייפר תקפוץ. עליו. אתם לא רואים את הפנים. שום דבר לא חשוד בכלל. מה? 100% כלום. אתם לא תעבדו לה ואנחנו צוחקים, אתם לא רואים את השון שואו. איזה פרסומת. יש לו היפר... אוקיי. לא למות. שניתי. שתוק. ווי. יופי. 21. minutes later. תמות. גו. כפרה. טווי. אוי, אני מת. לא נעים. תקוד נעים. כפרה. אם הבוני מנצח, אני יוצר את הסרטון ומקלל. או ממשיך את הסרטון ומקלל. מה שיקרה קודם. איזה טמבלית. כפרה. כמה היא מורידה? כן, אני נוטשת ברול סטארס. ביי. יפי. הבא שאני לא יכול למחוק משחקים. אנחנו נמשיך את הבעיה בעלמה. לא, שמעתם כלום. בבקשה, אל תדברו בתחום. אני יוצר עכשיו אודיו. אנחנו קוראים לזה שיר שכולם השתמשו בזה. בבקשה, אל תדברו עליי. אני בכלל לא מקבל עליך, בלה בלה בלה. כי אני בן, לא בת. זה ממש מה שבאתי לומר. לא, כפרה. למה הראית? אתם מלך HP הבן. יא תימני. זה לא לו כסף, מה אני אעשה? אם הוא יורח עכשיו הוא מת. כאילו כפרה. זה גדולה. איך קוראים לו? לרס? אני לא טוב באנגלית פשוט. לקרס. אני לא רואה גם מה רשום. לקרס. סניקרס. What does? keep in toilet. אם לוקחים את המילה סניקרס, מורידים את האיס. עונה. עליתי, בא לעלות איתה ל-26. עוד פעם אדיר. אני... אגג'י, סתם. מה יצא לך? באתי להגיד משהו ש... טוב, את פריז לא חוסמים. יצא לי פין לברלי. כן, לא את פריזי, יצא חמוד. גם וגם, שתיים. אני לא שנה 3 כסף. כמה מקבלים ב3 כסף? כפס? כן, כפס. אתה מקבל... 150. קרדיט. תביא לי סוג. שים רדי. רדי פסגר. רגע, השארת נוקאוט, נכון? מה חשבתי? עוד פעם שכחתי להפעיל, סתם. יבן. פייפר 3, זהב, ולך יש... הצ'סטר הזה... למה אתה... כמה גבים אתה עם צ'סטר? 0. אין לו גאדג'ט ואין לו... ברה. וסתמי. מה זה? והוא כסף, כן, שתבין. יש. שיט. אולי יש לנו סיכוי לנצח. נכון. הקרוב. אל כפרה. יופי, אין לה. הלו. היכולת שלי. לא בכבד, אח, סתם. לא נמשך.
נא לא לדבר. אנחנו עכשיו בסרטון. לא רוצים שיגלו את הזרועות שלך, כדי שלא ישמעו ולא יטלפו אותה. מה? מה הפויקה? כשרואים אותם, מטלפים, אי אפשר לראות. או שיט. אל תשתגעו את כפרה. מה שעשיתי. אבא שלך מת. אני עזרתי לך, עשיתי עליו גאדג'ט. וואו, עזרת. תודה. אם שמחים הפרי הזאת בשבילך. הורגת כאן את כולה. כפרה. אני לא יודע בכמה זמן אני סרטון כבר. טוב, אני לא. אוי, יצא לי בטעות. לא נעים. עוד 2 משחקים. איך אתה יודע? כמה תביא לי זמן? אגד. על כמה זמן אתה? יא כפרה. 11. אז אני צריך את הסרטון, לגמור את הסרטון, אני אמשיך איתך או אם תעשו אותך באמצע. אז כן, יאללה, חברים. ביי.